שלום, היום אנחנו נשמע סיפור מאוד מיוחד על רב בשם רבי פרידא. רבי פרידא עצמו הוא היה רב מאוד מיוחד שהסביר, שהיה תלמיד קצת בעייתי, שהיה צריך כל דבר להסביר לו 400 פעמים רק כדי שהוא יבין את ההלכה, מה ההלכה אומרת. הוא סיפר עליו יום אחד שהוא הגיע ללמד את התלמיד הזה, וככה, בדרך אגב הוא סיפר לתלמיד שהיום הוא יוצא לאיזשהו אירוע משפחתי. טוב, והמשיכו ללמוד כרגיל 400 פעמים את אותה ההלכה. כשהגיעו ל-400 פעמים, אזי התברר שהתלמיד עדיין לא הבין. שאל אותו הרב, למה לא הבנת? מה כך? אני כבר הסברתי לך את 400 פעמים. אמר לו, כבוד הרב, הראש שלי באירוע שלך. אני הייתי בטוח שאתה כל הזמן תברח לי כי אתה נורא ממהר. ולכן לא הבנתי, דעתי הוסחה. אז הרב עשה מה אמר לו, תשכח מהכל, עכשיו אני איתך עד שתבין. עכשיו, ושוב הסביר לזה 400 פעמים מחדש. בשמיים, המעשה שלו שהוא עשה, המעשה האצילי הזה, עשה כזה רושם, והשם שאל אותו, מה אתה רוצה בתור מתנה? האם אתה רוצה שאתה וכל הדור שלך יזכו לחיי העולם הבא, או שלך יוסיפו 400 שנות חיים? הוא אמר, עדיף שהדור שלי יזכה לחיי העולם הבא. אז בשמיים אמרו לו, תקבל גם את זה וגם את זה.